עמוד ט"ז נתיבות ישראל, דיבור המתחיל כל עיקר. הנושא של הפסקה הלאומיות הישראלית. זו פסקה ארוכה מאוד. המאמר הזה עוסק, נקרא על הפרק, או במילים פשוטות, פוליטיקה. פוליטיקה זה הנהגת המדינה. התרגום של המילים זה הנהגת העיר, אבל עכשיו זה הנהגת המדינה. שאלה שבאמת עומדת על הפרק מאז קום המדינה וגם לפני קום המדינה, כי צריך להתכונן. כבר התחיל בקונגרסים הציונים וכו', ועד היום הזה יש צורך בבירורים איך להנהיג את המדינה. מחליפים ממשלה, מחליפים, דנו את מערכת המשפט, מערכת השלטון, הרבה נושאים פוליטיים שהם מאוד מסובכים. הפוליטיקה של הכלל יותר מסובכת מהפוליטיקה של הפרט. כי זה סוגיות מורכבות, זה נוגע להרבה אנשים, כולנו מבינים את זה, שזה מסובך. אבל, וזה עומד על הפרק, כי בגלות זה לא עמד על הפרק. כמעט שלא, מה אכפת לנו בגלות, הפוליטיקה של הגויים. אנחנו צריכים בפוליטיקה של הגויים לשרוד. וחסדי השם עלינו. עכשיו אנחנו עוסקים בלאומיות. לאומיות זה עם חופשי בארצו. זה עם ומדינה. אנחנו לא עוסקים בעלייה לארץ ובניין הארץ. זה נושא ישן. כל הדורות עלו לארץ, לא כל הדורות יישבו את הארץ, כי לא הייתה אפשרות. ברוך השם התחילה אפשרות לבנות את הארץ, אבל זה לא הנושא של הקונגרס הציוני, זה לא הנושא של המאמר. גם החרדים שהם נגד המדינה, אבל הם בעד עלייה לארץ ובניין הארץ, ודאי. עכשיו, מה אפשר לקרוא לזה מדינה? אפשר לקרוא לזה לאומיות. מה צריך? אנחנו, התכלית, תחיית האומה בארצה על פי תורתה. לאומיות זה זהה לתחיית האומה בארצה. ודאי בארצה. יש אמרו, טוב, נעשה בינתיים באוגנדה. היה ויכוח עצום, מה זה אוגנדה? יש אמרו, אבל הצלת נפשות, עדיף להיות חי באוגנדה מאשר נרצח בגרמניה. טוב, ממילא זה לא היה מציאותי. תחיית האומה בארצה זה לאומיות, כמובן, ואנחנו על פי תורתה. כל עיקר עכשיו, אנחנו רוצים להבין מה הלאומיות הישראלית, איזו מדינה אנחנו רוצים לבנות. מדינה דמוקרטית, לא דמוקרטית.
מדינת כל אזרחיה, מדינה שיש מוסלמים ונוצרים, לא מוסלמים ונוצרים. מה היו החוקים של המדינה הזאת? חוקים של התורה, לא של התורה. בשביל זה צריך להבין מה הלאומיות שלנו. או, וקודם כל צריך להבין מה הלאום שלנו. קודם צריך להבין מה זה עם ישראל. העם האנגלי יש לו אופי, ועל פי זה הוא מנהל את המדיניות שלו. והעם הצרפתי יש לו אופי אחר, והוא מנהל בצורה אחרת. יש ויכוחים ביניהם, אז מה האופי שלנו? על פי זה נבנה את הלאומיות שלנו. קודם צריך לדעת מה זה עם ישראל. רגע, באנגלים לא יודעים, האנגלים יש להם רצף, גם הצרפתים רצף, וכמובן יש שינויים איטיים, אבל אנחנו היינו בגלות 2000 שנה, שכחנו מה זה עם ישראל, שכחנו מה זה עם, עם, כי בגלות אנחנו לא עם, אנחנו מפוזרים בכל המקומות, וכל קהילה לעצמה, אין אפילו רב של מדינה, אלא יש רב, אפילו לא רב של אזור, של פלך, יש רב לכל עיר, וגם זה בקושי. יש רב של כל בית כנסת, מפוזר ומפורד. אז אנחנו שכחנו מה זה עם ישראל, אנחנו שכחנו מה זה עם. מיוחד שיש הרבה אנשים, חוקי תורה, הם בכלל לא מבינים מה זה עם ישראל. אולי הם מבינים מה זה עם. כן, עם, עם כמו האמריקאים. אנחנו לא עם כמו האמריקאים, כתוב באיגרות. אנחנו נקראים עם, הם נקראים עם. זה בכלל לא אותה משמעות. בעצם אנחנו עם. מה שהם נקראים עם, זה, איך אומרים, שגרת לשון. הם לא ממש עם כמו שאנחנו עם. זה כבר מסקרן. כל עיקרו של מושג הלאומיות, כמו שהוא שגור ומצוי עתה בשוקנו, בשוק הישראלי, מדברים, מתווכחים בכל הכיוונים, הלא הוא כמו חדש, וזר הוא בתוכנו. כמו מן החוץ בא לנו. במים בחוץ. יש התעוררויות לאומיות בכל העמים. כל עם אומר, אנחנו עם, רוצים להיות עם, רוצים להיות עצמאי, לא רוצים להיות, בסדר. אז זה חדש וזר הוא בתוכנו. כמו מבחוץ בא לנו, כאילו זה בא מבחוץ. הושפענו על ידי הגויים. היו, דבר טוב, לאומיות, אז גם אנחנו. דחיפות תנאיכם החיצוניים גרמו לעורר בנו את יסוד ההיקף הכללי של העם כולו. דחיפות החיים, דחיפות תנאי החיים. כלומר, יש צרות, יש אנטישמיות, יש פוגרומים, אי אפשר כבר לסמוך על אף אחד. אז אין ברירה, אנחנו צריכים להתארגן כדי להגן על עצמנו. במאמר שופרות, שנמצא באמצע הספר מאמרי הראייה, שזה נאום של הרב קוק בבית כנסת החורבה בראש השנה תפרי סדי ה', ראש השנה האחרון של חייו. שופר, תקע בשופר גדול, סימן שיש גם שופר בינוני, שופר קטן. שופר גדול, קדושת הארץ, אמונה בשם.
שופר בינוני, לאומיות. אנחנו רוצים להיות עצמאים, לא עבדים. שופר קטן, פוגרומים, צרות הגדות. האידאל זה השופר הגדול. מי שלא שומע על השופר הגדול, ישמע, נקווה, השופר הבינוני, לאומיות, חילוני לאומיות. ומי שלא ישמע, לא לזה ולא לזה, ישמע לשופר הקטן של הגויים. היטלר ופטליורה תוקעים בשופר הקטן. אותו דבר שכחתי לומר. שופר מהדרין, איל. כל שופר מכל בהמה הוא כשר. שופר פרה הוא לא כשר, תוקעים בו, אבל לא מברכים. חטא העגל. אז על השופר הקטן לא מברכים, כי הוא בא בדרך צרות. השופר הקטן. פה הוא מדבר על השופר הבינוני. לאומיות כמו כל העמים. וגם על השופר הקטן. תנאי החיים החיצוניים. שכדי להגן על עצמנו צריך להתארגן יחד. לפני הלאומיות במושג סולידריות, כיח, כל ישראל חברים, יהודי, צרפתי, סער, לא יודע, קרמיה. מה זה סולידריות? כל יהודי בעולם שנמצא בצרה, כל היהודים שבעולם צריכים לבוא לעזרתו. יפה מאוד. יש עלילת דם בדמשק, נתגייס כולנו בכל העולם לעזור להם לחלץ מן המצר. זה עוד לא לאומיות. אני, הוא. אבל אני, יש לי חובה לעזור לו. אבל פה יש המושג העם כולו. אנחנו עם. שולחן מורכב מחלקים. במטה מורכב מחלקים. הגוף, אתה לא יכול לומר, הוא מורכב מחלקים. אני מורכב, לב, כבד, לא. זה הכל אורגניזם אחד. העם כולו, הוא שם במרכאות, כי כתוב, אין גוזרים גזירה על הציבור, אלא אם כן, רוב הציבור יכול לעמוד בו, שנאמר, העם כולו. העם כולו יכול, כן, העם כולו לא יכול, לא. זה על העם. לאומיות זו של הגויים, שופר בינוני, הלא סוף סוף, אינה לגבי דידן, אלא מבחינת שם מושאל. אנחנו קוראים לזה לאומיות, כמו זה לגויים, אבל זה שם מושאל. זה לפעמים, רמב"ם מורה נבוכים בהתחלה, 70 פרקים, יש מילה עם כמה משמעויות. יש כוס, יש שותים, ויש ציפור, קוראים לו כוס, אין שום קשר, זו אותה מילה. כוס זה כשר? לא, אני יכול להגיל אותו. אבל צריך גם לשחוט, לשחוט את הכוס, תגיד, אתה לא נורמלי. לא, יש ציפור כוס, הוא לא כשר. זה אותה מילה, הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא, על ספה, אז יש שטויות, זו אותה מילה יושב. אז יש המילה לאומיות, לאומיות ישראלית, לאומיות גויית, אבל אל תתבלבל, זה בכלל לא אותה לאומיות. קודם אמרתי, אנחנו עם, הם לא עם, אפשר לומר, הם לאומיות, אנחנו לא לאומיות, אבל צריך לדבר בעברית מובנת, לא אומרים לאומיות. זה שם מושאל. אין לנו לאומיות שוביניית. שוביניית גרידה כשאר אומות העולם. שוביניסט. יש אדם הוא שוביניסט,
אנגליה, אנגליה, רק אנגליה, רק אנגליה. שוביניסט גרמני. גרמניה מעל הכל. דויטשלנד איבר אלס. והיטלר איבר דויטשלנד. והיטלר מעל גרמניה. היה חייל של נפוליאון, קראו לו שובן. שובה. והחייל הזה היה מת על נפוליאון, מורל על נפוליאון, יומם ולילה מדבר בשפחו של נפוליאון, ואיך הוא גדול, איך הוא חשוב, איך, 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 וזה מצא חן, והיו מפיצים דבריו של שובן כדי לעורר אהדת נפוליאון. הבעיה היא שהחייל הזה לא היה ולא נברא, זה המצאה פוליטית. זה דמות כזאת, החייל שובן. עכשיו, מפה בא ביטוי שוביניזם, שאדם הוא נעול בצורה קיצונית על דבר אחד. שוביניזם גברי, כן. הגברים הם החשובים, הנשים הם ילדו זה. זה שוביניזם גברי. יש שוביניזם לאומי וכו'. אבל אנחנו לא שוביניסטים. אנחנו אומרים, עם ישראל, רגע לאומיותינו, הלא היא תמיד גם קוסמופוליטית. קוסמוס, עולם. קוסמו, פוליטי. פוליטיקה של העולם. איפה זה כתוב? ועשך לגוי גדול, ונברכו בך כל משפחת אדמה. יהושע בן נון, כובש הארץ, תיקן עלי לשבח, לתקן עולם במלכות שדי וכל בני בשר. אז יש לנו שני דברים, אנחנו והעולם. לא, זה דבר אחד. על ידי שאנחנו נהיה מה שאנחנו צריכים להיות, ממילא נביא ברכה לכל העולם. ושכר לגוי גדול, ומתוך כך, ונברכו ברכה כל משפחות האדמה. אבל כתוב בנביא אור לגויים, אבל אנחנו לא פנס. אבל בתורה לא כתוב אור לגויים. בתורה כתוב ממלכת כהנים וגוי קדוש. על ידי שנהיה ממלכת כהנים בתורה, הנביא ישעיהו אור לגויים. סיפרתי פעם. אמרו, אתה מוכן לומר שם דברי תורה? בסדר. באתי. זה היה מלכוד בפאנל. היה שם פרופסור. דיבר. אמר, יש ביהדות שתי השקפות עולם. שוביניסטית, קוסמופוליטית. צרה, לאומיות, לאומנות צרה, רחבה, כלל אנושית. ושתיהם לגיטימיות. פרופסור, זה לגיטימי, זה לגיטימי. יש השקפת עולם. חביב אדם. שנברא בצלם, צלם אנוש, תנועת בצלם, בצלם, והשקפת עולם צרה, חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. שתיים לגיטימיות, וזה לגיטימי. תור שלך לדבר. הוא מעליב את עם ישראל, הוא מעליב. אז אני איתי, יש רק בעיה אחת. שני המאמרים צמודים. שניהם בשם רבי עקיבא. גמר. מזל שקצת קראתי פרקי אבות. זה אותו רבי עקיבא שאמר גם את זה, גם את זה. אנחנו בנים לשם, ואנחנו צלם אלוקים. חנוכה, בית שמאי, 70 פרי הרג. כתוב שכל הגויים יבואו לציון. איך זה הפסוק? כי בתפילה, כי ביתי בתפילה יקרא לכל העמים. זה לא, כמובן גוי הוא לא יכול להקריב כל קורבן, לא יכול להיות כהן גדול, ברור, אבל בתפילה, בתפילה לכל העמים.
ישעיהו יאמר כל הגויים, נעלי ציון. אנחנו לא לאומנות. לאומנות שרה זה בעיה. נכון, אתה אנגלי, והצרפתים הם לא שווים, הם לא בני אדם. כמו שאמרה ראש הממשלה, תאצ'ר, אישה מאוד גברית, אמרה, הצרפתים, חסרי כוח גברה, היפנים, נמלים, ככה לא מדברים, כי הם קטנים היפנים, אז הם נמלים. איפה הקוסמופוליטיות? ולכן אנחנו גם תמיד גם אנושית כללית וגם עולמית כללית. זה תרגום קוסמופוליטי, עולמי כללי, אנושי כללי. איך זה הדבר הזה? איך יש לך עם שהוא כלל אנושי? זה סתירה במילים. לא, נסביר לך. כי היא אינה מיוסדת על ענייני חיי השעה הרוחניים החומריים של דורות האומה, כמה שירבו וירחו בלבדם. האידיאל שלנו הוא לא רק אידיאל זמני, לפתור בעיות של עכשיו, בעיות כלכליות, ביטחוניות, רוחניות, חינוכיות, חברתיות של עכשיו. אנחנו לא עכשוויסטים, אינה מיוסדת על ענייני חיי שעה. אנחנו בעד חיי שעה, ודאי מה, מתי אוכלים באמת, ואתה ללמוד תורה שהיא חיי עולם, או לאכול כדי שהיא חיי שעה. בישיבה הזאת לא אוכלים, לא אמרנו שזה, שלא צריך חיי שעה, אבל שאלה מה היסוד? הישיבה זה ללמוד תורה, וצריך גם לאכול. ולא שהישיבה זה מסעדה, אבל צריך גם ללמוד במסעדה. זה לא חיי שעה של דורות האומה. חיי שעה של הדור הזה, חיי שעה של דורות, כמה שירבו וירחו מלבדם. זה לא האידאל שלנו, זה לא היסוד. אלא מה היסוד? כי האידאלים העולמיים, עולמיים במובן של לעד ולעולמי עולמים. יש שני מובנים למילה עולם, כדור הארץ ולעולם. עולמיים נצחיים, העולמיים, הנצחיים, האינסופיים, האלוקיים, אשר הובעו בראשית מטאו של עמנו ובביב ממלכתו, גנוזים הם בה ומקימים אותה. מה זה ראשית מטאו של עמנו? אברהם אבינו. אביב ממלכתו, אין ממלכתו, פסח. פסח וחג האביב, כי יציאת מצרים, כתוב, היא אביב המין האנושי. ואז נאמר ברור שהאידיאלים שלנו זה לא רק הקיום הגשמי והרוחני, אלא אידיאל חובק עולמי, ממלכת כהני וגוי קדוש, ביום ההוא ישם אחד ושמו אחד וכן הלאה. התורה, משה קיבל תורה מסיני, פרקי אבות, מנחה לשבת, כל ישראל יש להם חלק. תורה, מה זה תורה? הוראה, עמוד קאנט. הוראה יצא לישראל. מה זה הוראה? מורה את הדרך. לא חזון לב, איזה אידיאולוגיה עליונה, לא תכונה של התייצרות חזיונית, איזה חיזיון, איזה הברקה נבואית,
לא התרגשות נפשית. אנחנו לא נגיד התרגשות נפשית, אבל התורה היא לא התרגשות נפשית. לא התורה של איזה מעמד, עשירים, עניים, גברים, נשים, או מעמדים נפשיים פרטיים או כלליים. זה בשביל בריא, זה בשביל חולה, זה בשביל מסכן, זה בשביל עשיר, זה בשביל שלום, זה בשביל מלחמה. הראויים ליחיד או לציבור, לדור או לדורות. לא, כי אם הוראה, תורה המורה את המציאות, לא רק את העם, לא רק את המצב הזה, את המציאות המורה את החיים, המורה את הנשמה, המורה את הגבייה, המורה את הפרט, המורה את הכלל, המורה את הדור, המורה את העולם, המורה דור דורים, המורה עולמי עולמים. מישהו ישאל אותך, מה אתה עושה בחיים? לומד בישיבה, בטלן. מה אתה עושה בישיבה? אני לומד תורה מיוחדת. הוראה מיוחדת? ומה הנושא שלך? מורה את המציאות, מורה את החיים, מורה את הנשמה, מורה עולמי עולמים. זה מקצוע הזה. יש לכם ספרים, כן? אפשר לראות, כן, הנה. בבא קמא, מה בעצם? אם כן, האידיאל שלנו הוא נצחי, הוא לא זמני. זה משנה את הכל. לעולם, וכיוון שכן, מעניין אותנו כל העמים, כל העולם. אפילו בעלי חיים מעניינים אותנו. וגרזבים כבש. אפילו העולם, הצומח מעניין אותנו. עתידים הארץ להוציא גלוסקאות וכלי מילת. אפילו הדומם מעניין אותנו. ואל תשחית. תגמור מה שיש לך בצלחת. טוב, במילא יזרקו מה שיש בסיר, טוב. ואל תשחית. ואל תשחית אוכל. מדרבנן, ואל תשחית שולחן. אל תשחית את כדור הארץ. עכשיו יש ואל תשחית גדול של כל כדור הארץ. על ידי זיהום האוויר, התחממות גלובלית, אפקט חממה. איך אומרים? מה שהקדוש ברוך הוא בנה פה גן עדן על פני כדור הארץ, 4.6 מיליארד שנה, הצליחו להרוס תוך 100 שנה. נכון? להרוס הרבה יותר קל. לעשות טייפ כזה, בית חרושת מופלא ואלפי שנות מדע. להרוס. חינק, נכון. זה יותר קל. להרוס. ואנחנו דואגים להשראת השכינה. סיד אורות. המלחמה. פרק פסקה י"ד. תיקון חצות. תיקון חצות. אני לא בוכה על הצרות שלי. מה אסור לבכות? מותר כל היום. תיקון חצות זה על צרת השכינה. על צרת האידיאליות הגדולה. על זה בוכים בתיקון חצות. אורות ישראל, המלחמה. זה לא היוד, פסקה יהודה, זה פסקה יהוד. עמוד יהוד זין. קמים נבוני לבב בחצות לילה. וידיהם על חלציהם כיולידה. על צרת העולם. צרת ישראל, צרת השכינה, צרת התורה, הם בוכים ומבכים, ויודעים הם ומכירים את עומק הצער במקורו, בתולדותיו, תוצאותיו, יודעים הם של כל הצרות המחשכים, כל נהרי נחלי הדמים הנשפכים, כל התלאות והנדודים, כל הבוז והמסתמה, כל הרישה והזוהמה,
אינם אלא תולדה קלושה, תוצאה קטנה מהד הכל של אותו הצער העליון, צער השמיים, צער השכינה, צער האידיאליות המהותית בפרדה ממקור תענוגיה. גם השמונה עשרי אדם התפלל, יש עבודה צורך אידיוט, יש עבודה צורך גבוה. עבודה צורך אידיוט משבילי שעבוד את השם, שיהיה בסדר, שיהיה צדיק, גם שיהיה בריא. אז יש עבודה צורך גבוה בשביל השראת השכינה בעולמים, זה עבודה צורך גבוה. מדרגה גבוהה, עבודה צורך גבוה. אם כן, לעולם היו לנו בפנימיות רוחנו יחסים קרובים עם כל העמים כולם. בפנימיות רוחנו אנחנו אוהבים את כל המין האנושי. כלומר, אני לא להתחיל לומר, גם היטלר קוראים לה כשל הלוגי על זה בלטינית, עד היטלרום, עד היטלר, ככה המודרני רואה. זאת אומרת, תראה, צריך לכבד בני אדם, גם היטלר. אמרנו, אז אתה חוסם כל ויכוח, כל דיון. אז זה בהיגיון צורני, וזה ככשלים לוגיים. ברגע שאדם אמר בוויכוח, גם היטלר, הפסיד את הוויכוח. אתה לוקח מקרה קיצון, מה אתה רוצה? אבל אנחנו אוהבים את כל העמים, כל האנושות, כל זה בעולם הפנימי שלנו. וכשיכולנו, גם חיצוני, כל מדינה שהיינו בעולם, הבאנו ברכה. בספרד, הכלכלנים הגדולים יהודים, הרופאים הגדולים יהודים, גורשנו מספרד, ספרד, סמרטוט. מאז גירוש ספרד, ספרד הידרדרה, הידרדרה. היינו בגרמניה, היינו בעיתונות, היינו בכלכלה, היינו בפוליטיקה. כל עם שהיינו, עשינו מה שיכולנו בשביל הגויים. וגם בארץ, כל מה שיכולים, עוזרים לערבים. ערבים אומרים, המדינה בעולם שהכי טוב לערבים זה מדינת ישראל. פרידה כלכלית, יכולים ללמוד באוניברסיטה, מכבדים אותם, כך אומרים הערבים. ערבים ברחו לאמריקה, חזרו לפה. שיחה חופשית, הוא אומר. פה הוא יותר טוב מבאמריקה לערבים. אמריקה, אתה לא יכול לפתוח בית ספר ערבי על חשבון המדינה. חשבון ערבי מוסלם, פה אתה יכול. המדינה, משרד החינוך, מממן לך חינוך ערבי מוסלמי, וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו אוהבים את כל המין האנושי. זה בפנים, אוהבים כל בני אדם. בחוץ, לפי היכולת. תמיד נתנו צדקה לגויים, לא חשבון. מפרנסים אני יקום. שלום לכל אדם בשוק, אפילו עובד עבודה זרה. זה בפנים, וגם מה שאפשר זה בחוץ. וכמובן, תמורת זה, חטפנו פוגרומים וצרות. כל האנושות הגדולה, כל מרחבי ההוויה. אנחנו לאומיים, אבל קודם אנחנו כלל עולמי אנושיים, כלל עולמיים, כלל הווייתיים, כלל אלוקיים. לא בקיבוץ מדיני, מדינה. לא ביישוב חברתי, יישוב, עיר. לא במשטר לאומי, אלא במדבר, במקום הפקר, ישרה עלינו השם אלוקי ישראל, ואלוקי כל הארץ ישכינתו, והנחילנו את תורתו. שחזר איתה לכל אומה ולשון וקיבלוה. אחר כך ביקש משה רבינו
שתשרה שכינה על ישראל ותשרה על אומות העולם וניתנה לו, ושם נהיינו לעם השם אלוקינו משפט ארוך כיום הזה, ושם ניתנו לנו חוקים שדים צדיקים, סדרי חברה והנהגות מדינה, ומשם על יסוד זה הלכנו להתיישב בארצנו, יסד מידתנו, ואז נאמר לנו כי כבוד השם ימלא את כל הארץ. למה התורה ניתנה במדבר? לא יותר טוב שתינתן בירושלים, בבית המקדש, וזה במדבר. המהר"ל דן בזה הרבה. ניתנה במדבר כי התורה היא מעל איזה שטח גיאוגרפי. המדבר, אומר המהר"ל, הוא נבדל. נבדל מן היישוב. זה גם נפקא מינה. בחורבן ראשון, שאלו את ירמיהו הנביא, בחוץ לארץ, מקיימים מצוות? כן, בוודאי, בוודאי. חשבו שלא, חשבו שמצוות. זה בשביל ארץ ישראל. לא, מצוות, זה כלל עולמי. יש גם מצוות להיות בארץ, ברור. ויש גם מצוות בארץ יותר מחוץ לארץ, ברור. אבל גם בחוץ לארץ. צריך לקיים מצוות. אז התורה ניתנה במדבר כשנכנסנו לארץ, והתורה ניתנה ב-70 לשון. ומה השבת, סוגיית מתן תורה, שבת פחד פתת, מבשר, תנו מבשר צבא רב, מבשר צבא, קבוצות אדירות, ב-70 לשון, תרגום סימולטני. בארץ חרטנו על אבן את התורה ב-70 לשון. איך אפשר להכניס כל התורה על אבן אחת 70 לשון? לא יודע. יש אומרים רק ספר דברים. גם זה קצת צפוף. לא יודע, לא יודע. אולי רק שמע ישראל השם אלוקינו שאחד. אולי רק אנוכי השם אלוקינו. אני לא יודע, לא. אין לנו האבנים האלה שם במוזיאום רוקפלר. אנחנו לא יודעים. אבל זה לומר 70 לשון. שלמה המלך עשה מאמצים אדירים בכיוון הזה. אבל זה לא הלך, וחכמים נזפו, הכל ידוע. התחתן עם בת של כל מלך בעולם. כדי להקרין דרך הבת הזאת בכל העמים. לא הלך. אנחנו כלל אנושיים. מורה נבוכים. גם הגויים למדו מורה נבוכים. תרגמו כל מיני שפות. עד שבא שפינוזה, אמר ליהודים, אין לימוד אמונה, אין אמונות, זה רק מצוות. הפסיקו. הגויים למדו, התפעלו, אמרו, איזה פה שם. אומנם ברור שמורה נבוכים זה ספר שלנו, אבל יש הרבה דברים רגועים. היה ספר אחד שלמדו אותו הרבה בכנסייה, פון סוויטה, מעיין החיים. זה היה כזה מין ספר מוסר יסודי. נוצרי לא התנהג יפה. לך ללמוד קצת פון סוויטה. עד שהחוקר שלמה מונג גילה שזה תרגום ללטינית של מקור חיים של רבי שלומין גבירול, שהמקור נעלם לנו. איך הוא גילה? כי הוא לא לגמרי נעלם. נשארו ליקוטים. אצל רבי שם טוב בן שם טוב דפלקרה, יש שם ליקוטי מקור חיים. זה אותו דבר. זה מקור חיים שלנו. המחבר אמרו, קוראים לו אבי סברול. זה שם נוצרי, אבי סברול. זה שיבוש של עם גבירול. לקחנו את זה, תרגמנו לעברית. יש לנו ספר. מעולה. תודה רבה. אבל איך לא שמו לב? כי הוא כותב
כלל עולמי. ומעשה בגוי אחד, כומר חשוב, שקוראים לו דבואה, פעם רצה להיפגש איתי. אני לא נפגש עם נוצרי, אבל עוד נפגשתי. אמרו לי, הנוצרי הזה הוא פרו-יהודי, פרו-ארץ ישראלי, פרו-מדינת ישראל, עוזר לחפש בקבר אחים, להוציא את היהודים, לתת גבורה. טוב, נפגש איתו. הוא באמת נוצרי, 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 אבל הוא אוהב את עם ישראל ומדינת ישראל. כל פעם שהייתה תקרית מדינת ישראל לגויים, היה כותב בעיתון הנוצרי, הצלב, שאנחנו צודקים. עד שקרא לראש הממשלה, אמר, תפסיק לכתוב. אנחנו, הייצוא שלנו זה על מדינות ערב. בלי זה אנחנו קורסים. אסור לך לכתוב נגד. כל פעם שיש אירוע, מטלפנים אליו ממשרד ראש הממשלה, אתה לא כותב. הם מסודרים, אתה לא כותב. טוב, היה בא, פעם הביא קבוצה, בסדר. יום אחד הוא אומר, אתה יכול להיפגש איתי, יש לי עוד חבר. הוא ראש סמינר לכמרים. ישיבה גבוהה לכמרים. אמרתי, הוא חושב כמוני. בבקשה. נפגשנו באיזה לובי של מלון. שאל אותי שאלות, גם אני שאלתי אותו, מה אתם לומדים שם כמרים? הוא אומר, אורות הקודש. הוא מלמד אורות הקודש, בעברית. כמרים חיים ללדת עברית, כדי לראות את התנך במקור. הוא מלמד אורות הקודש. נכון. אורות הקודש, זה שלנו, אבל זה גם כלל אנושי. אורות הוא לא מלמד, אורות זה רק שלנו. גם נתיבות ישראל הוא לא מלמד. אז זהו, אנחנו, מה שאנחנו אומרים זה כלל אנושי. לא רוצה לדבר על התנך שזה כלל אנושי. כל המין האנוש. כן. גוי שלמד תורה הוא חייב מיטה. גוי שלמד תורה חייב מיטה. אבל כתוב שגוי שלמד תורה הוא כמו כהן גדול שנכנס לפני מפנים, כמו שכתוב, יקרה היא מפנינים. מתרצת הגמרא, לא קשיא. מצוות שלו, שבע מצוות שלו. המצוות שלו, כלומר, מוסריות כלל אנושית, הוא חייב ללמוד, והוא במדרגה גבוהה. אבל ציצית תפילין לא, מה זה נוגע לו? אורות הקודש זה דברים כלל אנושיים שמתאימים גם לגויים. לא כתוב שם על תלית ותפילין, לא יודע, אולי כן, אבל זה לא עיקר הספר. אז זה הגמרא כבר תרצה, הוא כיוון לקושת הגמרא. יש לו עתיד, לא? יש לו הווה, לא? יש לו גם עבר, כן? לא רק הוא, כולנו פה. אם כן, במדבר שהוא הפקר, וחזר איתה על כל אומה ולשון, וכל קיבלוה. כל האומות הוא הציע את התורה ולא רצו. הלך אל עשיו, מה כתוב שם? לא תרצח. לא תרצח. הרקת אותנו. אנחנו רוצחים, מה זה? הנוצרים, האירופאים, מוסלמים, מה כתוב שם, ישמעאל? לא תגנוב. מה זה? מגניב, מה זה לא תגנוב? ידו בכל ויד כל בו. אנחנו גנבים. מה, עמוד ומואב, מה כתוב? לא תנף. הצחקת אותנו. אנחנו נולדנו מניעוף. עם ישראל. אני זוכר את הבדיחה. משה שבר את הלוחות. נשברה לחתיכות. באו בני ישמעאל, את החתיכה כתוב, תגנוב. הבני עשיו, תרצח. ואנחנו חתיכה שכתוב, לא, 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 הכל לא.
ומאשים מתלוננים, הכל אסור, בדת שלנו הכל אסור, אי אפשר לחיות הכל, לא, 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 לא. טוב, לא רצו, אבל זה מתאים, יש חלקים בתורה מתאימים. ואחר כך ביקש משה רבינו שתשרה, שתשרה שכינה לישראל, ולא תשרה שכינה לאומות העולם, וניתנה לו. זה אחר כך, למה? הם יסלפו. סילפו את התורה הנוצרים, סילפו את התורה המוסלמים, לא, מסלפים. תראו, אומרים חז"ל, בלעם, איזה גאון עולם, מי לא קם כמשה, כמשה לא קם, אבל באומות העולם קם כמו בלעם, ותראו מה הוא עושה. לא, לא משחקים באש, לא תשרה שכינה לאומות העולם. אז מה, איך הם ידעו? שישאלו אותנו, אנחנו נשמח נסביר להם. ושם במדבר נהיינו לעם השם, אלוקינו כיום הזה. היום הזה נהיית לעם השם לוקחה. ושם ניתנו לנו חוקים, משפטים וצדיקים במדבר, שהוא אקסטרה טריטוריאלי, אקסטרה מדינתי, אקסטרה תחומי, אקסטרה ארץ ישראלי, סדרי חברה והנהגת מדינה. ומשם ועל יסוד זה אנחנו נתיישב ארצי ועשה את מדינתנו, ואז נאמר לנו כי כבוד השם ימלא כל הארץ ישראל. זה אחר כך, זה הפירוש של הכלל עולמי הוא בארץ ישראל, כמו שכתוב בתחילת ספר דברים, הועל משה באר את התורה הזאת. כלומר משה רבינו לימד תורה, יש פירוש רש"י, פירוש רמב"ן, יש פירוש משה רבינו. זה פירוש מארץ הפירושים. ומה הפירוש של משה רבינו? לך, תכבוש את הארץ הזאת. זה מה שהוא אומר. כלומר, התורה, כלל, כלל עולמית, הלב שלה, המרכז שלה, זה פה. אבל אנחנו, כמו שאמרנו, כלל אנושים. אז הלאומיות שלנו היא לא כמו הלאומיות של אחרים. אז מה היא כן? אמרנו, גם וגם. עד כאן היום, בעזרת השם. כן? אם העמים תמיד לא יכולים לדור